מעוף הציפור הכל נראה צלול ונקי, אבל ככל שמתמקדים בעומק התמונה, מגלים שזה ממש לא כך. אתה יכול לראות מסביבנו, לא חסר ערימות של זבל. ערימת קשים שזרוקה פה, קשיות, הבקבוק פלסטיק הזה, ועוד בקבוק פה, ועוד בקבוק שם. אתה יכול לדמיין איך הייתה פה זולה, והנה השקית של הקרח. פרטייה הזאת, אף על הים בסוף. נדמה שכבר התרגלנו להשפעה בחופי ישראל, ובעיקר לפלסטיק, שהפך לחלק מרכזי על החוף ובתוך הים. הזבל הזה זז, הוא נכנס למים, הוא מסחף פנימה, אנחנו רואים בצלילות המון המון זבל, זה לא משנה כמה מנקים, אנחנו רואים את זה נכנס. אני צולל בעיקר בחוף בת ים, לפעמים בתל אביב. רוני, חובב צלילה שמגיע לים כמעט מדי יום, מתעד את ערימות הפלסטיק. העולם מאמץ תקנות מחמירות לצמצום הצריכה של מוצרי הפלסטיק. It's in the air, it's in our oceans, it's in our food, and also in our bodies. אבל אצלנו, הכל קורה קצת אחרת. ישראל הולכת והופכת למעצמת פלסטיק. בישראל המצב חמור בהשוואה לעולם, ואנשים פשוט זורקים כמויות של פלסטיק חד פעמי, הדגש על כלים. גברת! כמה זקיות צריך בשביל קפקף אחד? זה הולך לים! למרות המאמצים של המשרד להגנת הסביבה, נתון שאנחנו מביאים כאן היום לראשונה מגלה כי בשנת 2017 השתמשו הישראלים בכי 4.5 מיליארד כלי פלסטיק חד פעמיים. אבל השנה, כך מסתמן, נגיע לשיא, עם 4.8 מיליארד כלים חד פעמיים. את המספר הזה הצליחה עמותת צלול להשיג באמצעות מעקב אחר רישומים של קופות בבתי עסק. עם הרוח, הפסולת הזאת מגיעה אל הים. מה שקורה בשמש, הפלסטיק הזה מתפרק לחלקיקים קטנים. בזמן שהעולם הכריז מלחמה על כלים חד פעמיים ומחפש פתרונות אקולוגיים, ישראל מדרדרת לקרקעית בכל הקשור לשימוש בפלסטיק, שמוצא את דרכו בעיקר לחופים שלנו. הנתון מדבר על זה, הערכה היא שעד שנת 2050 יהיו יותר חלקיקי פלסטיק בים מאשר יצורים ימיים. זה לא נתפס.